פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת הזריע. השבת נקרא גם למפטיר את פרשת החודש, הפרשה הרביעית מתוך ארבעת הפרשות שאנחנו קוראים במהלך חודש אדר, שניים לפני פורים, זה פרשת שקלים ופרשת זכור, ושני פרשיות אחרי פורים שקשורות לפסח, זה פרה וחודש. הפרשה שלנו פותחת בתחילתה בענייני תומת היולדת וטהרתה, המצווה של ברית מילה, ומיד לאחר מכן עוסקת התורה במצוות בעניין תומת הצרעת. בפרשה שלנו עוסקת התורה בצרעת הגוף ובצרעת הבגד. בפרשה השבת הבאה, פרשת מצורע, נקרא בעזרת השם על ענייני צרעת, צרעת הבית. בדרך כלל, בשנה פשוטה, כבר הזכרנו את זה בשבוע שעבר, בשנה פשוטה, פרשת שמיני ותזריע מצורע, קוראים אותם לאחר חג הפסח. השנה, היות וזה שנה מעוברת, קוראים את הפרשה הזאת לפני חג הפסח, והשנה באופן נדיר אנחנו גם נקרא את פרשת אחרי מות לפני פסח, נגד מה שכותב הטור שהפרשה הסמוכה לפסח בשנה מעוברת זה פרשת מצורע, פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו, כך כותב הטור. רבותינו עומדים על כך ששני הפרשות שבאות לאחר חג הפסח, האחת היא שמיני והשנייה תזריע מצורע, הן פרשיות שעוסקות בענייני הפה. ואבני יששכר במאמרי חודש ניסן אומר שהגימטריה של חודש ניסן מספרו 170. למה הוא מתכוון שהגימטריה היא במספר 170? הוא בא לומר שפה בגימטריה 85, ופעמיים פה זה 170. טוב, אז עכשיו אנחנו יודעים שניסן זה 170 ופה זה 85, ופעמיים פה זה יוצא 170, אבל מה כל זה קשור לפסח? התשובה, כי ניסן זה פסח, וכל העבודות של פסח הם בפה, ויש לנו פעמיים פה, והשאלה היא מה זה הפעמיים פה שיש בפסח? אז התשובה כתובה כבר ברבותינו, שהרבי צדוק הכהן מלובלין בספרו מחשבות חרוץ כותב, שבצוואר יש לנו שני צינורות, הצינור אחד נקרא קנה, איתו אנחנו נושמים ומדברים, והצינור השני נקרא ושת, באמצעותו אנחנו אוכלים. חג הפסח, כל המצוות בו נעשות באמצעות הפה. יש לנו אכילה של מצה, מרור וארבע כוסות, זה נקודה אחת, זה אנחנו משתמשים בוושת, ויש לנו את סיפור יציאת מצרים, זה פעולה שאנחנו עושים באמצעות הקנה. אז שני הצינורות הללו זה עיקר עבודת הפסח, לכן הוא גם נקרא פסח, בגלל שהעבודות שלו הן עבודות בפה, ולכן השם שלו הוא גם פסח, והעבודות שלנו בחג הפסח הן באמצעות הקנה והוושת. כותב רבי צדוק שבשעה שהשוחט שוחט את הבהמה, נקראים בפי חז"ל שני הצינורות הללו בשם סימנים, זה השם שלהם, שחטו את הסימנים. אומר רבי צדוק, הקנה והוושת הם הסימנים של היהודי. השאלה היא מה הוא אוכל ומה הוא מדבר. זה הסימנים של האדם, ולכן נקראים בשם סימנים, על פי מה שהוא מכניס לפה ועל פי מה שהוא מוציא מהפה, מזה אתה לומד מה היהודי, וזה העבודה שלנו בחג הפסח. שבת שעברה קראנו פרשת שמיני, הפרשה עוסקת מסוף הפרשה, משישי ואילך עד סיומה של הפרשה, עוסקת הפרשה בענייני מאכלות אסורות. שם כותבת התורה פעם יחידה בתורה לשון, כי אני השם המעלה אתכם מארץ מצרים. אין עוד מקום כזה שהתורה מתבטאת בהמעלה אתכם מארץ מצרים. אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, יש הרבה, המוציא אתכם הוצאתי, אבל לשון כזאת של המעלה פעם יחידה. אומר רש"י, בכולם כתיב הוצאתי, וכאן כתיב המעלה, תנא דבר רבי ישמעאל, אלמלא לא העליתי את ישראל ממצרים, אלא בשביל שאין מתעמים בשרצים כשאר אומות העולם דיים, ומעליותא היא גבי הוא.
המעלה שעם ישראל שומר את עצמו ממאכלות האסורות, היה כדאי להוציא את ישראל ממצרים רק למען שמירת קדושת המאכלים. בילקוט שמעוני דורשים חז"ל, חמורים הם השרצים, שכל המודה במצוות שרצים מודה ביציאת מצרים, וכל הכופר במצוות שרצים כופר ביציאת מצרים. זה הפרשה הקודמת, פרשת שמיני. השבת נקרא פרשת תזריע, שעוסקת בענייני צרעת. הגמרא במסכת ערכין אומרת הגמרא על שבעה דברים נגעים באים. צרעת באה על שבעה דברים. צריך לדעת שהצרעת של התורה איננה מחלה מדבקת. זה לא מה שאתם מכירים, בית חולים איטלקי בירושלים, היה בית חולים למצורעים, כל הסיפורים על המצורעים. זה לא קשור לצרעת של התורה. הצרעת של התורה איננה מדבקת. הראיה שלא רואים נגעים במועד, לא רואים נגעים במועד, וגם לא רואים לחתן נגעים. חתן שקיבל צרעת, הכהן לא מסתכל, נותנים לו לעבור את השבע ברכות, לא יגידו לו תצא עכשיו מחוץ לבית בשבוע הראשון של החיים שלו. גם ברגל, במועדים, הכהן לא מסתכל. אם זה היה מחלה שמדבקת, זה יכל להדביק גם את בני המשפחה, היו מוציאים אותו מהבית. הצרעת הזאת איננה מדבקת. הצרעת הזאת, כפי שכותבים רבותינו הראשונים, אות ופלא הוא בישראל. אין את זה בשום אומה ולשון, תופעה כזאת של צרעת שבאה כאות, כאיתות, לאדם שלא ידבר לשון הרע, או כל מה שכתוב לענייני הנגעים, על לשון הרע, על גסות הרוח, על צרות העין, כל הדברים האלה. ידוע לכולם, ובעזרת השם בלי נדר, בסייעתא דשמיא, אני מקווה לדבר על כך בשבוע הבא, על נושא הלשון הרע, כי פרשת מצורע, בו אנחנו נרחיב בעניינים של לשון הרע, בלי נדר, אם ירצה השם. אבל משהו אחד שקשור לענייני הצרעת, לפני שאני נכנס לנושא שאני רוצה להרחיב בו, והוא הקשר שבין הירח לבין הצרעת, שזה רוצים לחבר את פרשת החודש לפרשת תזריע, צריך למצוא את הקשר בין הצרעת לבין הירח. אז בואו נראה איך אנחנו מקשרים את הדברים האלה, אבל קודם כל נקדים הקדמה קצרה. הגלות של מצרים נקראת בפי המקובלים גלות הדיבור. זה השם שרבותינו נתנו לגלות הזו, בגלל שהירידה למצרים הייתה בגלל דיבור. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, זה היה התחילה, הסיבה שבה ירדנו למצרים, בגלל חטאי הלשון. משה רבינו, בשעה שהוא כבר נולד במצרים ונלקח ביותו בן שלושה חודשים לבית של פרעה, ביותו בגיל 20 שנה, על פי דעה אחת במדרש, הוא יוצא לראות בשלום אחיו, וביום הראשון שהוא רואה, הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי, ואז משה רבינו הורג אותו בשם. למחרת הוא יוצא ורואה שני עברים ניצים, שני יהודים שנקראים בשם עברים ניצים, ואומר לרשע, למה תכה רעך? אומר לו הרשע, הלהורגני אתה אומר כאשר הרגת את המצרי? וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. אמר רש"י שם במקום, מה זה אכן נודע הדבר? דאג משה רבינו על שראה בישראל רשעים דלתורין. הוא ראה מלשינים, אמר מעתה אינם ראויים להיגאל. במצב כזה, שכל הגלות למצרים הייתה לתיקון הדיבור, ואתה רואה שבן אדם הולך ואומר, אני הולך להלשין אותך לפרעה שהרגת את המצרי, אמר משה, הם לא ראויים לגאולה. אומר רש"י ומדרשו, נודע לי הדבר שהייתי תמה עליו, מחטאו ישראל מכל 70 אומות להיות נרדים בעבודת פרך. אומר משה, תמיד התפלאתי, למה מגיע להם העונש הזה? אבל עכשיו אני רואה שהם ראויים לכך. אם יש תופעה כזאת שבן אדם מסוגל ללכת להלשין למלכות על יהודי אחר, אני מבין למה הם בגלות. הכלי יקר, במחזה הסנה, כותב הכלי יקר, למה הקדוש ברוך הוא נגלה למוישה רבינו בתוך הסנה? הסנה היה שיח קוצני. למה הקדוש ברוך הוא לא נגלה אליו מציפור בתוך ציפור גן עדן? יש פסיכים מאוד יפים, למה צריך להיגלות אליו מתוך קקטוס? למה דווקא מתוך סברס, מתוך שיח קוצני? כותב לנו הכלי יקר, אומר הכלי יקר, אני לא רוצה לקרוא את הדברים בפנים, כיוון שדברים מאוד ארוכים, מי שירצה יעיין בדברי הכלי יקר בפנים. מתוך שישראל נמשלו לסנה, שכל אחד לחברו קוץ מכאיב ומשמיע קולו עליו בחירופים וגידופים, על כן בערה במש השם.
כותב הכלי יקר, אחד לשני קוץ, ולכן הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, לאותת לו מה עם ישראל צריך לתקן, את העקיצות, את אותן פעולות שבן אדם עוקץ את השני, דוקר את השני, מחרבות שבלשונם, לכן הוא נגלה אליו דווקא בשיח קוצני. כולנו יודעים מה שרש"י מביא, שבשעה שמשה רבינו, הקדוש ברוך הוא אומר לו להראות אותות לבני ישראל, לאחר שמשה רבינו שאל, והם לא יאמינו לי, ויגידו לי, לא נראה אליך השם, אומר לה הקדוש ברוך הוא, בוא תעשה בפניהם שני אותות. הוא לקח מטה, אמר לו, תשליך אותו ארצה, ונהפך לנחש. למה לנחש? זה יפר להפר גם ליונה, למה לנחש? אומר שם הרש"י, לנחש רמז לו שסיפר לשון הרע על ישראל באומרו, והם לא יאמינו לי, ותפס אומנותו של נחש. זה אחד. ההמשך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, יבא ידך אל חיקך, ויבא ידו אל חיקו, וחיקו ויוציאה, והנה ידו מצורעת קשה לגומר רש"י, דרך צרעת להיות לבנה. פסוק בפרשה שלנו, ואם בהרת לבנה היא, אף בעוד זה רמז לו, שלשון הרע סיפר באומרו לא יאמינו לי, לפיכך הלכהו בצרעת, כמו שלקתה מרים על לשון הרע. אומר שם רש"י על הפסוק, והיה אם לא האמינו לכל האות הראשון, הכוונה לנחש, והאמינו לכל האות האחרון, הצרעת. מדוע? אומר רש"י, מי שתאמר להם שבשבילכם לקיתי, על שסיפרתי עליכם לשון הרע, יאמינו לך, שכבר למדו שהמזדווגים להרע להם, לוקים בנגעים, כגון פרעה ואבימלך בשביל שרה. עם ישראל יודעים שמי שמתחיל איתם, מי שמדבר איתם שרה, מקבל עונש של צרעת. עד כאן העניין של צרעת לפרשת השבוע שלנו. אנחנו יכולים רק לתת עוד רעיון אחד. משה רבנו היה כבד פה וכבד לשון, והסיבה היא כדי לאותת לעם ישראל שהם חייבים לתקן את חטאי הלשון. וברגע שאתה רואה שהמנהיג לקוי בענייני הלשון, ברגע שהוא מגמגם והוא כבד פה וכבד לשון, אז עם ישראל לומד שזה הדבר שהוא צריך לתקן אותו. וכך אומרים חז"ל במדרש רבה ויקרא בפרשה ל"ב, אומרים חז"ל, בזכות ארבעה דברים נגאלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, ולא היו בהם דלתורים. באותו רגע שהם תיקנו את חטאי הלשון, אז ממילא יכלו לצאת ממצרים, כי הגענו לתיקון של חטאי הדיבור. מלשינים. אנחנו רוצים להיכנס לנושא נוסף, ובעזרת השם נמצא דברים חדשים ומאוד מעניינים. השבת אנחנו נקרא החודש הזה לכם ראש חודשים. הקדוש ברוך הוא קבע שהסדר של המועדים משתנה. אומר התרגום יונוסף בן עוזיאל, עד מעמד הר סיני, עד מציאת מצרים, החודש הראשון היה תשרי. מעכשיו מתחילים למנות סדר חדש, החודש הזה לכם ראש חודשים. ראשון הוא לכם לחודשי השנה. יש כאן שני חידושים, שני קטעים. א' כל, זה החודש הראשון מעכשיו והלאה, החודש השלישי הוא סיוון, החודש השביעי הוא תשרי. דבר נוסף, גם מעברים את השנה בחלוף שלוש שנים כדי להשוות את שנת השמש לשנת הירח, מעברים את השנה אחת לשלוש שנים. בתפילת הראש חודש, שאנחנו מתפללים, ובעזרת השם בסייעתא דשמיא נתפלל ביום שלישי, אנחנו פותחים את הסדר של ראש חודש בתפילת העמידה: ראשי חודשים לעמך נתת, זמן כפרה לכל תולדותם. מה פירוש הדבר זמן כפרה לכל תולדותם? מה זה תולדותם? זמן כפרה אני מבין. מה זה כל תולדותם? איזה תולדות? על מה מדברים? כשאנחנו מתפללים אנחנו אומרים, ברוך השם יש כאן אנשים מבוגרים שברוך השם כבר מתפללים את התפילה הזאת בטח 70 שנה, ואומרים זמן כפרה לכל תולדותם. למה הם מתכוונים כשהם אומרים כל תולדותם? מה הכוונה בתפילה? אני אומר לכם מה אני חשבתי, שזה הפשט, ועד החודש האחרון כשאמרתי את זה, זה מה שחשבתי כשחשבתי, צריך להדגיש, כשחשבתי על זה ולא חשבתי על דברים אחרים, וחשבתי מה אני אומר, אז חשבתי מה פירוש דבר כל תולדותם. אם אמרתי שזה זמן כפרה, אז יש כפרה שהיא הכפרה על העוון. עשית עוון, אתה מבקש כפרה, אתה אומר, סלח לנו כי חטאנו, מחלנו כי פשענו. וידוע לכולם שזמן השעיר שמביאים בראש חודש, אומרת הגמרא במסכת שבועות,
הוא מכפר על טומאת מקדש וקודשיו. כך כתוב בגמרא. אם ככה חשבתי לעצמי, יסוד מעניין מאוד, מה זה טומאת מקדש וקודשיו? אדם נכנס לבית המקדש בטומאה, והוא לא ידע שהוא טמא. אז השעיר של ראש חודש מכפר על טומאת מקדש וקודשיו. הלכתי ואמרתי לעצמי שהפירוש של העניין, זמן כפרה לכל תולדותם, יש אבונות שעשית מעשה עבירה, אבל מעשה עבירה שעשית נוצרה תולדה. יש תולדה שאתה בכלל לא מודע לתולדה שלה. אתה עושה עבירה, חשבת שעשית אותה לעצמך, אתה לא יודע מה נגרם כתוצאה מזה. הרי לעבירה שלך יש אספקטים, אני לא מדבר מה שכותב הנפש החיים, שאם אדם היה יודע מה הוא הורס בעבירה שלו, הוא לא מודע בכלל. וחז"ל, זה מה שדוד המלך משבח, ואומר, כי אתה, כתוב בפסוק, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו, רק על המעשה עצמו, לא על התוצאות. חשבתי כל הזמן מה זה תולדותה, אמרתי לעצמי, נגרמים תוצאות כתוצאה מהעבירה. איפה לקחתי את הרעיון הזה? אומנם זה משעשע לומר את זה, אבל הרעיון הזה בא לי פעם אחת כשקראתי סיפור על רב שולם שבדרון. והסיפור הזה הכניס אותי לחרדות. למה? באחד הספרים על רב שולם שבדרון קראתי שהיה לו, הוא לקח לעצמו מפעל חיים, ללכת לשוק מחנה יהודה בירושלים לפני שבת, ולעודד את האנשים שעובדים שם בשוק מחנה יהודה לסגור את החנויות לפני שבת. פעם זה היה מאוד נפוץ, היו עוברים עם שופר כזה והיו תוקעים בשופר, היה סביב זה, פעם זה היה דבר מאוד נפוץ. כמדומני שהסיפור שם מספר שרב שולם שבדרון הלך שם ביחד עם רב עזרא ברזל. שני צדיקים גדולים היו הולכים במחנה יהודה וצועקים שבס, היו מעודדים את האנשים לסגור את החנויות. ליד מחנה יהודה היה שוק של ספרים. ספרים. זה לא כמו היום שלכל אחד יש מכונת גילוח שאסור להתגלח או כל מיני דברים, אבל פעם לא היה דברים כאלה, אז מילא הלכו לספר. גם הספר לא היה חשמלי, היה כזה, אם אתם זוכרים, משהו שמוציא את השערות מהשורש. בקיצור, היו הולכים שם לספרים האלה שם במחנה יהודה, והם היו עובדים עם הידיים. בקיצור, זה מה שהיה, זה לא חנות אחת, היה שם כמה וכמה ספרים, כדרכם של אנשים שרוצים לעשות ביזנס, הם פותחים ברחוב אחד, רחוב נווה שאנן בתל אביב, כולם מוכרים נעליים. בוגרשו בתל אביב, כולם טפטים. היה רחוב אחד במחנה יהודה, כולם ספרים. טוב, היה שם ספר אחד. רב שולם שבדרון ורב עזרא ברזל היו באים לפני שבת, אומרים, רב אויסאי, שבס, לסגור. נו, כמובן, אם מישהו באמצע התספורת, הוא לא יכול להשאיר לו חצי ראש וחצי, כי צריכים להיות כלבונו במילואו, או כריח. או לא, אתה לא יכול להשאיר אותו ככה. טוב, כבוד הרב, אני רק גומר לו את הזה, מסדר לו והולכים. טוב, היה גומר את התסרוקת והולכים. הכמובן אומר, רבותיי, אני לא מקבל יותר, לא, תלכו החוצה. היה ספר אחד, איך אומרים, עקשן פרד, אין מה לדבר איתו. עד שאני לא גומר את אחרון האנשים, לא סוגר. אמרו לו, תשמע, יש לך עוד חמישה בתור, אתה גומר בשבת. הוא אומר, נו, אז מה? לספר אותם לכבוד שבת, זה מצווה. נו, לדבר איתו, הוא עקשן כמו פרד, לא מוכן, לא מוכן, זה היה טיפוסים של פעם, היו טיפוסים מאוד מעניינים. אמר לי פעם יהודי, שהוא זוכר, לפני שהוא חזר בתשובה, התגלח בשבת. התגלח בשבת. אומר אבא שלי, שהיה מסורתי, אמר לי, משה, איך אתה מתגלח בעומר? בעומר הבעיה. לא יודע שהוא מגלח בשבת, זה עומר. טוב, בקיצור, אז הוא בא, מדברים איתו פעם, פעמיים, שלוש, אין מה לדבר. עד שהוא לא גומר את אחרון האנשים, לכבוד שבת, כמובן, שבת, הוא הכל בסדר. טוב, שבת, יום שישי אחד הם מגיעים לשוק, כתוב שלט, סגור עקב מחלה. וואה, ניגש רב שולם שבדרון לאחד הספרים, אומר לו, מה קרה עם אדון דוד? מה קרה לו? אומר, לא עליכם ולא על בניכם, השם ירחם, קיבל התקף פה, פה. אל תשאל עד שעבדו עליו, פה פעפים עבדו עליו, הוציאו אותו ממש ברגע האחרון, אם לא היה מת פה בר מינן. ניצל, מה מצבו? אל תשאל, אין חור בגוף בלי צינור. היינו אצלו, כל חור דחפו לו משהו, שיהיה צריך או לא צריך, שיהיה בפנים לשעת חירום. טוב, החליטו רב שולם שבדרון ורב עזרא ברזל, הם הולכים לבקר אותו, בעזרת השם, לעודד אותו, חכו כמה ימים,
עד שישמעו שם מהספרים שמצבו שהוא מקבל קהל, אז הם הלכו לבקר אותו. טוב, יום שישי אחרי זה הם באים ואומרים, חבר'ה, מה שלום דוד? אומר, משתפר אבל חלש כמו זבוב, ממש חלש, אבל לאט לאט כבר התחילו להוציא לו קצת צינורות, הוא כבר מדבר, הוציאו לו את הזונדה, הוא כבר יכול לדבר, אבל חלש וקושי, עוד מעט עובר לכפר המכבייה להתאוששות, אבל עוד כמה ימים. טוב, אומרים, זה הזמן, הלכו לבקר אותו. באים אליו שני הרבנים נשואי פנים, נכנסים אליו מחלקה פנימית, בית חולים ביקור חולים, חסים בפנים, איך הוא רואה אותם, מקבל את פניהם בחביבות יתרה, אומר, מה באתם כבוד הרבנים? לעצבן אותי? שמה באתם עכשיו, מה שנקרא, לדרוך לי על היבלות, אה? לא, למה אתה אומר ככה? באנו לבקר אותך, דאגנו לך. עד הרבה, אנחנו רוצים שתהיה בריא, באנו לשאול את השם של אמא שלך, נתפלל עליך. אבל אם אתה רואה שנענשת, אתה רואה שלקית בלבך, בוא נעשה עסקה, קבר עצמך שאתה סוגר שבת, שאתה מפני שבת אתה סוגר, שעה וחצי לשבת, נתפלל עליך שתהיה בריא. אתם יודעים מה הוא אומר? בלי נדר, אני יוצא מפה, שומר שבת. איך שעה וחצי לפני שבת סוגר. איך קוראים לך, אמא שלך, מתפללים, מזל טוב, מאחלים לו רפואה שלמה, הולכים הביתה. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, הבחור מחלים, חוזר בחזרה לעבודה, ברוך השם, שומר על הכללים, שעה וחצי לפני שבת, יש חמישה אנשים, אומר, רבותיי, לא מקבל אף אחד. הוא האחרון, לא מקבל אף אחד. תלכו לספרים האחרים. מה קרה לך, דוד? זה בקושי עובד המנוע. מה רחם? עזבו אותי. לכו לצעירים יותר, עזבו אותי. שלח אותם עוד אחד. שעה וחצי שבת סגר. יופי. חודש, חודשיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע. סגור, דוד, ברוך השם, בן פורת יוסף. יום שישי אחד מגיע רב שולם שפדרון. הגיע שעה וחצי בני שבת, כל עשרה מלא אנשים. קיבל את כולם, מקבל את כולם, ויושבים אנשים, הוא לא מגרש אף אחד. אומר לו, שואלה, מה קרה? הלב בסדר פתאום? מה קרה? אומר, עזוב, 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 זה הכל בלוף, הכל בלוף. מה, מה קרה? עזוב, עזוב, אתם שקרנים, הכל בלוף. מה קרה? הוא שואל אותו, מה? נשמע, הוא אומר. השבוע היה לי יורצייט של אבא שלי, יום זיכרון. אני פעמיים בשנה הולך לבית כנסת. כיפור ויורצייט. זהו. כיפור אני הולך, והזמן זיכרון של אבא שלי, ואני יודע אם אני לא אלך ביום זיכרון שלו, הוא יבוא אליי בחלום, לא ייתן לי לישון. אז אמרתי, אני, בזיכרון אני הולך. מתי שיש יום הזיכרון אני הולך. השבוע הלכתי לבית כנסת, ליד פה יש בית כנסת, הלכתי לשם, נכנס לבית כנסת, מתפללים, באמצע התפילה עומדים שני אנשים עם זקן. כזה, כזה זקן. כזה, מלא זקן. ושניים באמצע חזרת השץ, לא תאמין, הוא אומר לרב שולם שפדרון, סופרים דולרים. אז שמחה, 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 סופרים, ואני רואה אותם סופרים דולרים. אני לא מכיר הרבה חוכמות. יש שלט על הקיר, אין פה כזה דבר. יש שלט על הקיר, אין לדבר בשעת התפילה. אם באת לבית הכנסת כדי לדבר, איפה תלך כדי להתפלל? יש כאלה שלטים. ואני רואה את ההוא שסופר, דופק לו על הגב, הוא כל כך נבהל, למה הוא היה בטוח זה משטרה, פעם היה אסור לסחור בדולרים. הוא היה בטוח שבאמצע הספירה, והיה לו חבילה כזאת, הוא היה בטוח, מישהו דופק לו על הגב, הוא היה בטוח זה משטרה. הוא עשה ברגע הראשון ככה. אחרי שהוא רואה שזה אני, הוא אומר, למה אתה רוצה? אז אני מראה לו את השלט, הם מדברים משעת התפילה, הוא עושה לי ככה, ככה הוא עושה לי עם היד. אמרתי לו, מה זה? אמרת, אסור לדבר, עושה לי ככה. אמרת, אתה כזה זקן, אתה עושה לי ככה, תעצור את זה, תשים בכיס, מהתפילה נגמרת, תחור, מכאן עד שחרית מחר. מה, למה באמצע 18, מה קרה לך? עושה לי ככה עם היד. אמרתי, ככה, עושה ככה עם היד, חכו, יבואו הרבנים ביום שישי, יגידו לשמור את השבת, יעשה להם ככה, ככה. ככה אני אעשה להם. אמרו לו, מה אתה רוצה? מה אתה בכלל משווה? מה, בגלל שהוא הרבנים? אל תגידו לי. אם כאלה זקנים, ככה, אז מה? אומר לו רב שולם, תשמע, זקן גודל לבד. לא צריך לעשות שום דבר. שום פעולה.
זה גודל, תרצה או לא תרצה. זהו. אמר רב שולם שבדרון בזיכרון מוישה בליל שבת, הוא אמר, רבותיי, אדם יבוא לשמיים אחרי 120 שנה, ויגידו לו, תשמע, אתה סיפרת אנשים בשבת. אני סיפרתי אנשים בשבת, בחיים שלי לא החזקתי ביד תספורת. בחיים לא, ודאי לא בשבת. אז מה אתם מעלילים על העלילות כזב? שאני אספר ועוד בשבת. לא, לא, אתה לא סיפרת בשבת. אבל בגלל שאתה ספרת דולרים, לא משנה אם אתה סופר או ספר. אתה סופר. ספרת דולרים בבית הכנסת, ניגש אליך יהודי אחד ואומר לך, אדוני, אל תדבר. במקום שתכניס את הדולרים, תגיד סליחה, אתה צודק, אתה עושה לו ככה. מה התוצאה שהוא למד מזה? הוא למד מזה שהוא יכול לפתוח בשבת. פתאום מאשימים את הבן אדם הזה על מעשה שהוא בכלל לא התכוון אליו. חשבתי להתמיד שזה הפשט, מן כפרה לכל תולדותם, יש תולדות שנגרמות כתוצאה מעבירות, אנחנו מבקשים ששעיר ראש חודש יחפר לנו על מן כפרה לכל תולדותם. בקיצור, כשאדם לא לומד, הוא יכול לפנטז כל מיני דברים. הצרה היא שצריכים ללמוד מה אתה אומר. אז התחלתי לחפש מה פירוש הדבר זמן כפרה לכל תולדותם, ומצאתי כמה דברים מאוד מעניינים. דבר ראשון, מי שירצה יעיין בסידור בית יעקב של רבי ינקב עמדין, יש לו סידור נפלא, בערך 600-700 עמודים. בסידור שלו הוא מביא פירוש, שמובא פירוש של רב שלמה קלוגר. הפירוש הזה נקרא בשם יריעות שלמה. הוא כותב שם, זמן כפרה לכל תולדותם, זה כפרה על תומת הקרי, על אותם תולדות שלא באו לידי ביטוי, לא יצאו ובאו לעולם, זה הכפרה לכל תולדותם. כך כותב יריעות שלמה לרב שלמה קלוגר, זה היסוד שלו. מי שירצה יעיין שם בפנים, הוא מסביר מזה למה זה בא דווקא ביום שמתחדשת הלבנה. ביור שלם ונפלא, אומר למה ראש חודש הוא חגם של הנשים, ידוע לכולם שראש חודש זה זמן החג של נשים, ביור נפלא מאוד שאני לא רוצה להיכנס אליו, מי שירצה יעיין בסידור בית יעקב, בביור הנפלא של רב שלמה קלוגר. אני רוצה בעזר השם ללכת למהלך אחר לגמרי, ובסיומו נגיע לזמן כפרה לכל תולדותם. יש גמרא שנמצאת במסכת תענית בדף כ"ז עמוד ב', אומרת הגמרא, תנו רבנן, אנשי משמר היו מתפללים על קורבן אחיהם שהתקבל ברצון, ואנשי מעמד מתכנסים לבתי הכנסת ויושבים ארבע תעניות. אנשי מעמד היו מתענים ארבע פעמים בשבוע, בשני בשבת, בשלישי בשבת, ברביעי בשבת ובחמישי בשבת. על מה הם מתענים? בשני על יורדי הים, בשלישי על הולכי מדבריות, ברביעי על האסכרה, בחמישי על עוברות שלא יפילו ומניקות שיניקו את בניהם. מה הסדר הזה של התעניות? מה קשור כל תענית לכל דבר? אומר רש"י, בשני על יורדי הים, כי ביום שני פעם ראשונה שהיה ים כאן בעולם הזה. עד אז היה ים ברקיע, כי ביום השני הקדוש ברוך הוא הפריד מים עליונים מהמים התחתונים, וכתוב בחז"ל שהמים התחתונים גאו בבכייה. למה? הקדוש ברוך הוא שלח אותם למקום טומאה וזוהמה, והקדוש ברוך הוא פיצה אותם, כפי שאנחנו יודעים. הוא נתן להם, אחד, הוא נתן להם ניסוך המים, והדבר השני שהוא נתן זה כל קורבנך במלח תמלח. רש"י מביא את זה, הזקנים, מופיע ברבינו בחיי בפרשת ויקרא בהרחבה גדולה. ביום שלישי זה היום הראשון שבו נראתה היבשה, שנאמר ותיראה היבשה. אז ביום שלישי מתפללים על הולכי דרכים, שלא חס וחלילה לא ייפגעו. ביום רביעי מתפללים על האסכרה. אומר שם רש"י, שבו נתלו המאורות, דכתיב האם מאורות חסר. בתורה כתוב מ"א רשת, כתוב מאורות חסר. ביום הזה באה מאירה לעולם, כללה באה לעולם ביום רביעי. אז מתפללים על האסכרה, שהאסכרה הזאת זה כללה שבאה לעולם והיא באה ביום רביעי. ביום חמישי מתפללים על עוברות שלא יפילו ולדיהם, ועל מניקות שיניקו את בניהם. אומר רש"י, כי ביום הזה ניתנה ברכה, כתוב בתורה, ישרצו המים שרץ נפש חיה. ואנחנו מתפללים שהעוברות לא יפילו את הילדים שלהם. אז זה ארבעה ימים בשבוע שבהם מתענים. יוצא שביום רביעי מתענים על אסכרה. למה מתענים על אסכרה? כי בתורה כתוב מאורות חסר, וביום הזה בא מאירה לעולם. איזה מאירה? אומר רש"י,
בפרשת בראשית, מארות חסר, על שהוא יום מארה ליפול אסכרה בתינוקות, והוא ששנינו ברביעי היו מתענים על האסכרה שלא תיפול בתינוקות. המקור לזה זה מסכת סופרים בפרק י"ז ובירושלמי בתענית. כל מי שקורא את הדברים האלה שואל את עצמו שאלה, למה מגיעה מחלת אסכרה ביום רביעי? תכף אבאלה. אנחנו רוצים לדעת דבר ראשון, מה בא באסכרה ביום רביעי? בא קללה, מארות זה מהשון קללה, מארה. אם זה קללה, אז למה זה אסכרה? יכול לבוא כל מחלה אחרת, קדחת, אבעבועות רוח, לא חסר מחלות. למה דווקא מתפללים על האסכרה? כותב דעת זקני מבעלי התוספות בפרשת פנחס, אני אקרא את מה שהוא כותב. פרשת פנחס, פרק כ"ח, פסוק ט"ו. בראש חודש כתיב לחטאת להשם, מה שלא נאמר בכל המוספים. ובמסכת שבועות דריש לי, אמר הקדוש ברוך הוא, אביהו עלי כפרה על שמיעטתי את הירח, ויש לפרש כן. הביאו לדורות בשבילי ולשמי קורבן, להיות קורבן כפרה לי, ובזה תתנחם הלבנה על שמיעטתי אותה. והכפרה היא מועלת לתינוקות שלא תיפול עליהם האסכרה. אנחנו מביאים קורבן מוסף חטאת להשם. למה? מביאים את זה להשם כדי לפצות את הלבנה. הפיצוי הזה של הקורבן שאנחנו מביאים, שהוא שעיר של הכפרה בראש חודש, הוא בא לכפר על העניין של האסכרה של תינוקות. עד כאן בקטע הראשון. ממשיך הלאה ואומר, אומר לפי שחידוש ראשון היה ברביעי כדאמרינן, ברביעי נתלו המאורות, הפעם הראשונה שהיו מאורות ברקיע היו ביום רביעי, ואמר מר ברביעי היו מטענים על האסכרה של לא תיפול בתינוקות. ורש"י פירש בפרשת בראשית שלפיכך כתיב יהי מאורות חסר, לשון מארה, ומכל שכן כותב דעת זקנים, ביום חידוש הלבנה בראש חודש צריך לדאוג על התינוקות. למה? כי עכשיו מתחדש את הירח, והירח הביאה קללה לעולם, היא זאת שהביאה את האסכרה, וקורבן זה של ראש חודש מכפר עליהם. וזהו שאנו אומרים במוסף של ראש חודש, זמן כפרה לכל תולדותם. למה אומרים תולדותם? כי הזמן השעיר הזה מכפר, הקורבן הזה מכפר, על עניין האסכרה שנופלת בתינוקות והורגת ילדים. מי אשם בזה? הירח אשמה. הקורבן שאנחנו מביאים מגן על הילדים שלנו מפני האסכרה. ולכן אנחנו אומרים בתפילת המוסף, זמן כפרה לכל תולדותם. חידוש עצום מראש חודש הקרוב שמקבלים זמן כפרה לכל תולדותם, אנחנו מבינים פשט חדש לגמרי. הכוונה שצריך לכוון שהקורבן הזה של ראש חודש בא לכפר על עניין האסכרה בתינוקות. רבותיי, לא מבין מה הולך כאן. למה בא אסכרה לעולם, ולמה אסכרה הביאה הירח, ולמה בראש חודש, ולמה בתינוקות? אז בואו נתחיל שלב אחרי שלב. הגמרא במסכת ברכות בדף זין אומרת הגמרא, 903 סוגי מיטה יש בעולם. 903 סוגי מיטה, אף אחד מהם לא סימפטי. מכל ה-903, הקשה שבכולם, לומדים את זה מפסוק למה ותוצאות, אומרת הגמרא, תוצאות בגימטריה 903. קשה שבכולם מיטת האסכרה. הגמרא אומרת שאסכרה זה המיטה קשה, מה היא? דמיה כחיזרה בגבבה דאמרה דאחוי רנשרה. כמו להוציא חוט של צמר מאחורי גדר תיל. היכולת להוציא חוט של צמר מגדר תיל, כך פירוש הדבר, ללכת להוציא נשמה במיטת האסכרה. זאת מיטת חנק שנחנקים ממנה, היא מיטה קשה ואיומה. דעה נוספת כתוב בחז"ל, ואיכא דאמרי כפיטוריה בפי ושת, כמו להכניס חוט עבה לתוך חור של מחט דק. כמה קשיים עליך עד שזה נכנס בפנים. המוות הכי קל, אומרת הגמרא, מיטת נשיקה. מיטת נשיקה, אומרת הגמרא, זה כמו להוציא שערה מכוס חלב, כמשחל בינתא מחלבה, לשון הגמרא. רבותיי, מיטת נשיקה, שלא נתבלבל, בסך הכל 6 אנשים מתו במיטת נשיקה. אין יותר. הנשיקה שחז"ל אומרים שמיטת נשיקה שלא כואבת, 6 אנשים, כך אומרת הגמרא, שער המיטת נשיקה שאנחנו מכירים, אם אתם קוראים על צדיקים
ישן על מיטתו ומת במיטת נשיקה. זה נכון, אבל ממלאך המוות. נשיקה מהקדוש ברוך הוא, שמתו בסך הכל שישה אנשים. אין יותר. כך אומרת הגמרא בסוף פרק כמה דבובבסרה, שישה מתו במיטת נשיקה. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ומרים. אלה השישה שנפטרו במיטת נשיקה, אין יותר. אז מיטה קלה שבכולם, אין צ'אנס להגיע, רק שישה קיבלו את זה, אין יותר. אם כך אנחנו יכולים עכשיו להבין שהמיטה הכי קשה זאת אסכרה, ולכן מתפללים עליה, כי בה כבר כלול הכל. על מה מקבלים את המוות שנקרא אסכרה? שואלת הגמרא במסכת שבת בדף למד ג', ארבעה סימנים הם: סימן לעבירה הדרוקן, סימן לשנאת חינם ירקון, סימן לגסות הרוח עניות, סימן ללשון הרע אסכרה. המוות שנקרא אסכרה בא על לשון הרע, אומרת הגמרא בשבת למד ג'. הגמרא מביאה שם דעה נוספת, תנו רבנן, אסכרה בא על אדם שאוכל טבל ולא מאסר את הפירות שלו, מקבל מיטת האסכרה. אומרת הגמרא דעה נוספת, הרבי לזר ברבי יויסי אומר הלא שנורא, הוא מביא פסוק, מה הפסוק? כי יסחר פי דוברי שקר. אז מכאן לומדים חז"ל שהמוות שנקרא אסכרה בא על לשון הרע. יש גמרא שכולנו מכירים אותה, גמרא במסכת יבמות ס"ב עמוד ב, אומרת הגמרא, י"ב אלף זוגים של תלמידים היו לו לרבי עקיבא מגבד ועד אנטיפרס, וכולם מתו מפסח ועד עצרת. והגמרא אומרת שהם מתו במיטה רעה. שואלת הגמרא, מהי מיטה רעה? אומרת הגמרא, אסכרה. יוצא על פי זה שהאסכרה באה על לשון הרע. העונש על לשון הרע זה אסכרה, ועל פי מה שהגמרא אומרת כאן, שתלמידי רבי עקיבא מתו באסכרה, זה סימן שהחטא שלהם, על פי הגמרא הזאת, היה לשון הרע. אם ככה נמצאנו למדים שהאבון שנקרא לשון הרע, העונש עליו הוא אסכרה, כי הוא חונק את האדם בגרונו, ואז אם הוא חונק את האדם בגרונו, כי הגרון הוא המקום שממנו מגיע הכל, וממנו אדם מוציא את הלשון הרע, ולכן בו הוא נענש. מה הקשר בין אסכרה ליום רביעי ותינוקות? מה זה קשור ליום רביעי? מה קרה ביום רביעי שעל זה נענשים תינוקות במיטת האסכרה? יש ספר הלכות שחיבר אותו חמיב של הרייבד. הספר הזה נקרא ספר האשכול. ספר האשכול, חיבר אותו חמיב של הרייבד, קראו לו רבי אברהם בן הרי מנירוונה, זה השם שלו, והוא חיבר את הספר, ספר האשכול, הוא מדבר שם על הלכות העניות. הוא כותב, ברביעים מתענים על האסכרה, שלא תיפול בתינוקות. דכתיב מאורות חסר, שהלבנה לקטה בו, מפני לשון הרע שדיברה. הלבנה דיברה לשון הרע. והיות והלבנה דיברה לשון הרע, לכן ביום הזה נוסדה המוות, נוסד המוות שנקרא אסכרה, שהוא מוות לחטאי הלשון. רבותיי, אני לא מצליח להבין למה הלשון הרע שאמרה הלבנה. לא יודע מה היא אמרה. הלבנה, כך אומרת הגמרא במסכת חולין, בדף סמך, הלבנה אמרה משפט אחד, ריבונו של עולם, אין שני מלכים משמשים בכתר אחד. אמר לה קדוש ברוך הוא, את צודקת, ולכן מה? תמעתי את עצמך. זהו. אי אפשר שניים, אין שני מנהלי בנק, יש מנהל וסגן. אמר קדוש ברוך הוא, נכון, את צודקת, תמעתי את עצמך. איפה יש כאן לשון הרע? איפה יש כאן לשון הרע? יש למישהו איזה רעיון? מה? לא, למה? למה? אתה יודע מה? אז זה גאווה. מה זה לשון הרע? מה היא אמרה? היא אמרה משהו רע? היא אמרה דבר טוב. לא רק שהיא אמרה דבר טוב, כתוב שהיא אמרה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, בשביל שאמרתי לפניך דבר טוב, לכן אני צריכה להמית את עצמי? ולכן מעדיף עלו שנורא. זה לא שנורא? טוב. מה? על המלכים? כן, כן. מה? טוב. רבותיי, כדי להגיע ליישוב העניין, אני רוצה לשאול אתכם שאלה.
בני עדות אשכנז נוהגים להגיד אחד לשני בקידוש לבנה שלום עליכם. שלום עליכם, עליכם השלום. שלוש פעמים. בני עדות המזרח, חלקם לא אומרים את זה בכלל, וחלקם אומרים את זה, זה המסיים את ברכת הלבנה. יש אנשים שבכלל לא אומרים. הייתי בכנסת של עולי לוב, לפני שעה, אמרו לי, שם לא אומרים בכלל שלום עליכם. טוב. למה אומרים שלום עליכם? שלום עליכם, למי אתה אומר? לירח? למי אתה אומר? אתה יוצא החוצה ברכת לבנה, גמרת ברכת לבנה. אז במתי מוישה כתוב, שהיות בפסוק אחד קודם אומרים, טיפול עליהם ממתה בפחד, מגיע יהודי פעם ראשונה, חוזר בתשובה, מה עושים עכשיו? נותנים לו דף, אומרים ברכת הלבנה. הוא מתחיל לקרוא, בא אחד לפנה, אומר לו, טיפול עליהם ממתה בפחד. הוא אומר, למה? מה קרה? מה עשיתי לך? תגיד לי מה, למה שטיפול עליהם ממתה בפחד? תגיד לי מה, אומר, שמה, לא התכוונתי, שולם הלכת, תהיה רגוע. אתה חדש, אז בוא אני אסביר לך מה זה. אומר המתי מוישה, היות והפסוק הקודם אתה אומר טיפול עליהם ממתה בפחד, לכן אומרים להם שולם הלכת. בסדר גמור, כך כתוב במתי מוישה. רבותיי, יש עוד סיבה. נידוי, נו. והוא יוצא מהנידוי. אז מי בנידוי פה? ראית את זה במקום? טוב. מקודם אמר לי יהודי, לא יודע נכון או לא, רעיון יפה. כתוב בחז"ל שדוד המלך נפטר בשבת. דוד המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא לדעת מתי זמן פטירתו. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אני לא אגיד לך. אמר לו, תגיד לי, לא ביקשתי על התאריך, תגיד לי באיזה יום אני מת. אמר לו בשבת. אמר לו, אולי ביום שישי? אמר לו, לא. עדיין לא הגיע הזמנו. של חוץ מזה אמר לו, טוב יום מחצריך המלך בחרתי, יותר טוב שתחיה. אמר לו, אולי ביום ראשון? אמר לו, לא, יום ראשון כבר שלמה המלך צריך למלוך. אז כולם ידעו שבשבת דוד המלך צריך למות. מקודם אמר לי יהודי, שבכל מוצא שבס היו אומרים לדוד המלך, שלום עליכם. למה? היות והוא נשאר לחיים, היו אומרים לו, שלום עליכם. והיות והזכרת דוד מלך ישראל חי וקיים, אז אמרו לו, חי וקיים, אז אמרו לו, שלום עליכם. בראבו, רעיון יפה. איפה הוא ראה? הוא לא ראה באף מקום, אבל אמרו לו, ככה אמרו. טוב, רעיון יפה. רבותיי, אני מחפש את הסיבה למה אומרים שלום עליכם, ואני חושב שהגענו לנקודה למה אומרים שלום עליכם, אבל לפני זה נבין מה מונח כאן. בא הדס קני מבעל התוספס, ואומר דבר נורא, הירח דיברה לו שנורא על השמש. למה היא דיברה לו שנורא על השמש? היא לא באה ואמרה לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני לא יכולה למלוך אם יש עוד מישהו איתי. מה היא אמרה? אין שני מלכים משמשים בכתר אחד. ממתי? מי עשה אותך דוברת לענייני השמש? השמש לא באה להגיד, אני לא מסוגלת למלוך. את אומרת שלא מסוגלת. אז מה את מדברת בשמה? אומר הדס, כן, היא באה להטועיס לסיות והשמש, הירח דיברה בשם השמש. היא אומרת, היא גם לא מסוגלת למלוך ביחד עם עוד אחד. מי אמר לך? את אומרת את זה מעצמך, זה לא שנורא. אומר הדס, כן, היא באה להטועיס, והיות, והיא כך אמרה, והשמש לא הגיבה, והיינו דאמרינן, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים. עליהם הכתוב אומר, קצה את השמש בגבורתו, כשמש ששמע חרפתו ולא השיב. הירח דיברה עליו חרפה, היא אומרת, מה זאת אומרת? למה אנחנו לא מסוגלים למלוך? אז היות והשמש ישבה בשקט, אם ישבה בשקט זה התיקון. כך אומר דאס קני מבעלי התוספות. טוב, יוצא על פי זה, שהתיקון לעניין הזה הוא באמצעות היות והשמש היא שתקה, לכן נאמר כצאת השמש בגבורתו, הירח דיברה לו שנורא, אומר לנו ספר האשכול, הלו שנורא הזה, זה הביא את האסכרה לעולם. אם ככה, אנחנו יכולים עכשיו להבין טוב מאוד. אנחנו אומרים שלוש פעמים שלום עליכם. למה? התשובה, בגלל הקיטרוג, שיש לנו בגלל שהירח דיברה כנגד השמש, והיא דיברה נגד השמש, היא גרמה לפירוד הראשון, המחלוקת הראשונה שהייתה בין שני עצמים בבריאה, היה באמצעות הקטרוק של הירח על השמש. אנחנו אומרים, הם פונים אליה,
היות ולעתיד הקדוש ברוך הוא הרי עתיד להחזיר את הירח לגודלה הטבעי, כמו שאנחנו אומרים בברכת הלבנה, היות והקדוש ברוך הוא עתיד להחזיר אותה כפי שהייתה קודם ניותה בששת ימי בראשית, אומרים לשמש, גברת, תחיה בשלום עם השמש ביחד. שלום עליכם, אתם השמש והירח שיצרתם את הפירוד הראשון. אומרים להם, שלום עליכם, תחיו בשלום. אז למה אומרים את זה שלוש פעמים? כדרך המתפייסים. שהגמרא אומרת שאתה רוצה לפייס מישהו, כמה פעמים אתה מפייס אותו? שלוש פעמים. אז לכן אומרים, שולם עליכם, שולם עליכם ושולם עליכם, תחיו בשלום. עד כאן דברים שאומרים רבותינו סביב העניין הזה. ראיתי רעיון נוסף, שאומרים רבותינו, מה מונח בזה? שזאת התיבה שאנו אומרים ג' פעמים שולם עליכם, כי הקטרוג הראשון שהוא הפך השלום נעשה על ידי הלבנה. ואנו מבקשים שתתמלא ברכת הלבנה במהרה, ותהיה כאור החמה, ויהיה שלום בעולם, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי, על כן אנו אומרים זה לזה שולם עליכם. ולמה אומרים ג' פעמים? על שאמרו חז"ל, ימים שניים, רבים שלושה, וכתוב שלום רב לא אוהב את תורתך, כשהשלום בריבוי זה שלוש פעמים. כך כותב אבני יששכר, להסביר מדוע אומרים שולם עליכם, מקור הדברים זה הארי הקדוש. הייתי רוצה ללכת שלב נוסף, מה זה העניין של שולם עליכם, ומה זה העניין של האזכרה בתינוקות. ישנו ספר שנקרא זאב יטרף. הספר הזה כתב אותו יהודי מלייקווד בארצות הברית בשם הרב הוברמן, ספר נפלא. בספר הזה על ענייני ראש חודש הוא כותב רעיון נפלא, מבאר על פי מה שאמר פה הרב גוטליב רעיון נפלא, וזה הרעיון שכותב הספר זאב יטרף. רש"י בפסוק האחרון בפרשת שמות אומר רש"י, בשעה שמשה רבינו התלונן לקדוש ברוך הוא, ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרה לעם הזה, והצל לא הצלת את עמך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ויאמר השם אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. אתה תראה, אומר כאן רש"י, הרהרת על מידותיי, לא כאברהם שאמרתי לו, כי ביצחק יתקרר לך זרה, ואחר כך אמרתי לו, עלה ולעולה, ולא ירר על מידותיי, לפיכך אתה תראה העשוי לפרעה תראה, ולא העשוי למלכי שיבת האומות, כשאביהם לארץ. זה מה שכתוב ברש"י בקטע, בפסוק האחרון, שמופיע בפרשת שמות. אף על פי שפסוק קודם כתוב, למה הראות על העם הזה, ואם תאמר, למה אכפת לי, קובל אני עד ששלחתני, למה שלחת אותי למשימה הזאת, שהביא רע על עם ישראל. בגמרא במסכת סנהדרין קי"א, כתוב שאמר הקדוש ברוך הוא, חבל על דעבדין ודלא משתכחין. חבל. האבות הקדושים מעולם לא שאלו אותי איך קוראים לי. האבות הקדושים מעולם לא ירערו אחר מידותיי. אתה מיד שואל אותי איך קוראים לי, באיזה שם אני גואל אותם, ויש לך מיד שאלות למה הרי אותך. אומר הספר זאב יטרף, הקדוש ברוך הוא כעס על מוישה רבינו. למה? כי בתחילת פרשת וארא, מה אומר הקדוש ברוך הוא? וידבר אלוקים אל משה, דיבר איתו משפט על שהקשה לדבר ולומר למה ראות על העם הזה. הטענה הייתה נכונה. הוא בא ושאל את הקדוש ברוך הוא, תראה, מאז שבאתי נהיה רק צרות לעם ישראל. לכאורה הטענה הזאת היא טענה נכונה, אבל מי שמתלונן על אורחותיו של הקדוש ברוך הוא, אדם שמשמיע טענה על הקדוש ברוך הוא, זה נקרא בשם לשון הרע, למרות שזה לא לשון הרע במובן שאנחנו מבינים. כי משה רבינו אמר, למה הראות על העם הזה? הביטוי הראותה, הוא אומר, ריבונו של עולם, עשית רע לעם הזה. אם ככה, כותב לנו בעל הטורים, וארא אל אברהם סופי תיבות אילם. אברהם אבינו, כל מה שאמרתי לו, הוא לא פתח את הפה. וארא אל אברהם ראשי תיבות אילם. האבות הקדושים היו כאילמים, לא אמרו שום דבר. אם ככה, זה היסוד שנדרש מאדם. כל מה שקורה לו, אסור לו לערער אחר דרכי השכינה. אומר הספר זאב יטרף, היות ומשה רבינו הרער, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, אתה תקבל עונש. אתה בזה שאתה אומר, אתה לא תראה איך יכבשו את ארץ ישראל. אתה תראה עשוי לפרעה ולא לשיבת העממין בשעה שייכנסו לארץ ישראל.
אם ככה אומר הספר זאב יטרף, עכשיו נבין טוב מאוד. מה זה המושג הזה של לשון הרע? לשון הרע לא חייב להיות שאדם מדבר רע על מישהו. שאדם יש לו טענות כלפי שמיה, ואומר ריבונו של עולם, למה עשית את הדבר הזה? זה נקרא לשון הרע, הוא מערער על דין שמיים. הירח שבא ושאלה את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד? הטענה הזאת נחשבת כלשון הרע כלפי שמיה. היות והיא אמרה את המשפט הזה, ירדה מהרה לעולם, כללה לעולם. והכללה היא אסכרה שבאה לשון הרע. שואל הספר זאב יטרף, הכל בסדר גמור, אבל למה זה פוגע בתינוקות? למה תינוקות מקבלים את האסכרה? הוא אומר יסוד נפלא, והדברים הללו דברים נפלאים, הוא לא כותב אותם מפורש, אבל אני מבין למה הוא מתכוון. יש גמרא במסכת נדרים, סליחה, במסכת שבת דף למד ב', אומרת הגמרא, באבון נדרים, או שאשתו של אדם מסתלקת מן העולם, או בניו הקטנים של האדם. למה בניו הקטנים של האדם מסתלקים מן העולם? מביאה הגמרא פסוק. למה יקצוף השם על קוליך וחיבל את מעשה ידיך? יוצא שבן אדם פוגם בקול, אם הקול שלו נפגם, הקול פגום זה משפיע על הילדים. הוא מסביר, זה מהר"ל, הדברים קשורים לספר יצירה, אני רק אומר את היסוד בלי להסביר אותו. בספר יצירה כתוב שברית המאור מחוברת, יש קשר בין הלשון לעניין ברית המילה. הם דברים שמחוברים זה לזה, כך כותב ספר היצירה, ולכן ברגע שבן אדם פוגם בפיו, זה פוגע בילדיו. כך מבארים רבותינו על פי קבלה מה מונח בעניין הזה. יוצא שברגע שהירח דיברה לשון הרע, הדיבור של לשון הרע הוא זה שהביא את האסכרה, והמיטה של האסכרה פוגעת בתינוקות. ולכן ביום שאנחנו מקדשים את הלבנה, הוא היום שנוצר הקטרוג מחדש, שבו השאלה הירח, אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. אומר ספר האשכול, היה כאן לשון הרע, והיות והיה כאן לשון הרע, כך כותב גם דאצקני מבעלי התוספות, על הלשון הרע הזה באה האסכרה לעולם. ואם ככה אנחנו מבינים מה פירוש הדבר, זמן כפרה לכל תולדותם. לאחר ההקדמה הזאת, אנחנו יכולים להתחבר לפרשת החודש. כן. מה? אתה, למה אתה שואל דווקא על צעיר עיזים? אתה יכול לשאול עוד ארבע שאלות חוץ מזה. אני אתן לך אותן. אם זה אבון של לשון הרע, אז למה הקדוש ברוך הוא ריצה את הירח ופייס אותה בכוכבים? אם זה לשון הרע, למה הקדוש ברוך הוא אמר לה שיקדשו את המועדים על ידה? ואם זה לשון הרע, למה הקדוש ברוך הוא אומר כל הצדיקים יקראו בשמך? שאלה נפלאה, בלי נדר בעזרת השם בפרשת בראשית, שנדבר על הלבנה אני אשיב על זה. בלי נדר. זה פשוט שיעור בפני עצמו. אם זה אתה צודק, אם זה לשון הרע, אז מה הפיצוי? אמר הקדוש ברוך הוא אני אפצה אותך. אם זה לשון הרע, מגיע פיצוי. זה נושא בפני עצמו, אני לא רוצה להיכנס לזה. אבל שאלת, תדע שהשאלה הזאת במקומה. טוב, אנחנו רוצים להגיע לפרשת החודש ולדבר משהו מפרשת החודש כדי שניצא עם משהו ביד, כי השיעור הבא כבר יהיה אחרי ראש חודש. השיעור הבא בעזרת השם כבר יהיה ביום חמישי הבא, אנחנו כבר נמצאים בג' ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. הקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל על ראש חודש, פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא מגלה לעם ישראל את המושג של ראש חודש. אומר רבי יונוסן, אומר הספר תרגום יונתן בן עוזיאל, שעד עכשיו היה קידוש החודש, היה, החודש היה נחשב מתשרי, זה היה החודש הראשון. ככה היה במשך 2448 שנים. עכשיו מהלך חדש בבריאה. מעכשיו ראש חודש, החודש הראשון בשנה זה חודש ניסן. החודש הזה לכם ראש חודשים. רבותה, אני לא מבין. המצווה השנייה, הקדוש ברוך הוא מצווה לקחת שה ולקשור אותו, לקנות אותו בעשירי לחודש ולקשור אותו לקרי המיטה במשך ארבעה ימים. וב-14 לחודש בין ארבעים לשחוט את הכבש. זה קשור לעכשיו. זה צריכים לדעת בפסח נמצאים במצרים. כברוך אומר למשה, תשמע, היום ראש חודש, יש לכם 10 ימים, צריכים להכין כסף, ויום שבת, שבת הגדול אתם קונים כבש. קושרים את הכבש לקרי המיטה, קושרים אותו, וארבעה ימים הוא מסתובב בבית, איזה יופי, לכל אחד עז בבית, לכל אחד כבש בבית, איזה שמחה וששון. בן פורת יוסף,
עם טוקי, כולם שמחים, תארו לעצמכם, כבשה בבית, איזה שמחה. לקרי המיטה הוא קשור, נוסעים לעשבים או שאוכל את המזרון בעצמו. איזה חגיגה. טוב. אם מצוות הפסח צריכים להגיד, מובן. עם ישראל צריך לדעת להביא קורבן פסח. אבל אם ראש חודש, מה זה חשוב עכשיו להגיד להם ראש חודש? מה חשוב? הקדוש ברוך הוא במורו נתן להם שבץ. הקדוש ברוך הוא במורו נתן להם דינים. נתן להם כיבודיו, תן להם ראש חודש. מה חשוב עכשיו? אגיד, החודש עדה לכם ראש חודשים. בא הכלי יקר, הוא אומר ככה, בפשיטות ככה, תוך כדי הדברים שלו, אומר, ופשוט צריכים להגיד להם אתה ראש חודש. למה? אם הוא אומר להם שבעשור לחודש איך נקנות צה, אם צריכים לקנות צה בעשור לחודש, איך הם ידעו מתי זה עשור לחודש? אז צריכים לדעת מתי זה עשור לחודש, צריכים לדעת גם מתי 14 לחודש. אז צריכים להגיד להם אתה ראש חודש. נפלא. רבותיי, בשביל זה צריכים ללמוד אתם קידוש החודש? הקדוש ברוך הוא מדבר איתו בראש חודש, אומר משה, 10 ימים מהיום אתם קונים כבשים, עוד 4 ימים שוחטים, בשביל זה צריך למד אתם קידוש החודש. זה הרי לא אמרה שהקדוש ברוך הוא אמר, החודש הזה לכם ראש חודשים, ועם זה הוא גמר את העניין. אתם רוצים לדעת מה הקדוש ברוך הוא עשה במצרים? בוא נקרא מה שכתוב בחז"ל בפסיקתא רבוסי. רב רכיה בשם רב יוחנן אומר, החודש הזה לכם ראש חודשים, נתעטף הקדוש ברוך הוא בטלית מצויצת. הקדוש ברוך הוא התעטף בטלית, והעמיד משה מכאן ואהרון מכאן, וקרא לגבריאל ולמיכאל ועשה אותם שלוחי החודש, ואמר להם, כיצד ראיתם את הלבנה? לפני החמה או לאחר החמה? לצפונה או לדרומה? כמה היה גבוה ולכמה היה נוטה? וכמה הייתה רוחבה? אמר להם, כסדר הזה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה ואהרון, כמו שאתם רואים, כך יהיו בניי מעברין את השנה למטה. כוונה לעיבור החודש, מתקנים את זה במדרש הגדול. על ידי זקן ועל ידי עדים ועל ידי טלית מצויצת. ראיתם איך עושים את זה? אני, אב בדין, שני ושני צידיי, שני עדים, זה החקירה שחוקרים. רבותיי, זה לא סתם הודעה שעשירי בניסן יהיה בעוד 10 ימים ותקנו כבשים. הקדוש ברוך הוא לימד אותם איך מקדשים את החודש. הקדוש ברוך הוא לימד אותם בסדר החקירה שחוקרים את העדים בשעה שמעידים על קידוש החודש. מה זה כל כך חשוב עכשיו? מה זה חשוב עכשיו להגיד להם את זה? אלמלא שהקדוש ברוך הוא, כמו שרש"י מביא בתחילת פרשת בראשית, שכדי שלא יגידו אומות העולם ליסטים אתם, התורה הייתה מתחילה בפסוק הזה. החודש הזה לכם ראש חודשים. עומר רבי יצחוק. לא הייתה התורה צריכה להתחיל, אלא מהחודש הזה. כזה דבר חשוב, ראש חודש. מה קרה? מה יש בראש חודש הזה שזה כזה דבר חשוב? אם היו פותחים באנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, אז יש 10 הדיברות. החודש הזה, זה המצווה הכי חשובה. מה כל כך חשוב בזה? שאלה נוספת שצריכה להיבהר. בנביאים מצאנו כמה פעמים שהנביאים מקדימים את החודש לפני שבת. אף על פי שהשבת קדושה יותר והשבת תדירה יותר. ולומדים בגמרא, אומרת הגמרא במסכת סבכים, שתדיר ומקודש קודם. אז בואו נראה בהפטרת שבת ראש חודש. מה אנחנו אומרים? והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר להשתחוות לפניי. מה יותר? מה תדיר יותר? חודש או שבת? אומר הנביא, והיה מדי חודש בחודשו, מדי שבת בשבתו. לא זה הסדר. מדי שבת בשבתו, מדי חודש בחודשו. חשבתי שזה רק פעם אחת. מי שזוכר, נובי במלוכים, שואל הבעל של האישה השונמית, למה את הולכת לנביא? לא חודש ולא שבת. אז הוא מקדים את החודש לשבת. דווקא משם אין לי שאלה. למה? כי בלא חודש ולא שבת, לא חודש יותר תדיר מאשר לא שבת. הוא לא אמר לה לא, אמר לה לא חודש ולא שבת, ולא חודש, הלא חודש הוא יותר תדיר מאשר לא שבת. אז מילה משם אין לי כל כך שאלה. השאלה היא מהפטרה שנקרא בשבת זו. השבת שנקרא את הפטרה כל עם הארץ, מה אנחנו אומרים בפסוק השני? ועל הנשיא יהיה העולה והמנחה והנסך בחגים ובחודשים ובשבתות. קודם כל חודש ואחרי זה שבת. 10 פסוקים אחרי זה, כה אמר השם שער החצר הפנימית הפונה תרדים, יהיה סגור 6 ימי המעשה. וביום השבת ייפתח, וביום השבת ייפתח. כאן זה כבר כתוב כסדר. אז מה קודם, שבת קודם או חודש קודם?
עוד כמה שאלות סביב העניין הזה. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לקבל קידוש החודש באמצעות ראייה. צריכים לבוא שני עדים ולהעיד איך הם ראו את הירח. בשביל מה צריכים את זה? אם אנחנו לא יודעים מתי המולד, צריכים עדים. היום אנחנו יודעים בדיוק מתי המולד. כתוב במדרש בילקו שימויני, כתוב ברמב"ם בהלכות קידוש החודש, כתוב בטור, אי כל מולד הוא כ"ט יום י"ב שעות תסצק חלקים. הדברים ברורים, כולם יודעים, יש תגר, הלל הזקן בסדר שהוא סידר, הוא סידר מולד. אומר הקדוש ברוך הוא, רבותיי, זה לא מעניין אותי. קידוש החודש יעשה דווקא על ידי עדים. הם צריכים לבוא ולהגיד איפה הם ראו את הירח, מה המצב שהם ראו את הירח. אם העדים הגיעו בשעת בין הארבעים ובית הדין לא יכלו לקדש את החודש באותו יום, דוחים את זה למחר, אבל העדים ראו, זה לא רלוונטי. עד שבית הדין לא אומר מקודש מקודש, הוא לא מקודש. ויש לזה השלכה בשמיים, אומר המדרש, לגבי ראש השנה. לגבי ראש השנה, אומר המדרש, הקדוש ברוך אומר למלאכים, הכינו בקשק את התיקים, למה מחר אני הולך לדון את כולם? המלאכים על הבוקר מביאים כל אחד את התיקים שלו, הסנגורים את התיקים שלהם, ואת הקטגורים את התיקים שלהם. והקדוש ברוך הוא מגיע עלות השחר, מגיע הנצח המה, והקדוש ברוך הוא לא יושב על כיסא דין. שואלים המלאכים, רבונו של עולם, מה קרה? אני לא יכול לעשות שום דבר, למטה עוד לא קידשו את החודש. לא קידשו את החודש, אני לא יכול לדון. לא רק זה, אם באו עדים שקרנים ששיקרו לבית הדין, ובית הדין קידשו על פיהם, אומרים חז"ל, הוא מקודש, אפילו שאתם שוגגים, החודש מקודש. בית הדין הוא הסמכות לקביעת ראש חודש. מה יש לראש חודש הזה שבית הדין קובעים? לא רק זה, אנחנו יודעים, אנחנו בסך הכל כמה חודשים מחנוכה. החנוכה כבר נמצא ליד הדלת, כי כתוב שבשעה שמבארים את החמץ, שישרפו את הפתילות של חנוכה, אז בכל הבתים כבר שמו אותם ליד הדלת, שיהיה מוכן זה והלולב, שיהיה מוכן מיד למשלוח. יש כאלה שעוד סובלים מחנוכה, שלהם עוד צרבת מהסופגניות. אבל בכל הפונים, כולם עוד זוכרים את חנוכה. וחנוכה כתוב שהיוונים רצו לבטל שלושה דברים: חוידש, שבס ומילה. שוב פעם מקדימים חודש לפני שבת. חוידש, שבס ומילה. הדמלה, תגיד, היוונים אמרו את הסדר הזה, הם לא מעודכנים, שתדיר ומקודש תקודש. אבל כך זה כתוב בפסיקתא, כך כתוב במגילת אנטיוכוס, זה הסדר. אני לא מבין מה הולך כאן, ואת השאלה הזאת ראיתי בבני סוסכו, במאמרי חוידש ניסים, הוא שואל אותו דבר, הוא מאמרי ראש חודש, הוא שואל אותה שאלה. אני לא מבין מה הם רוצים. היוונים לקחו להם פרויקט להילחם כנגד הדברים שעם ישראל מיוחד בהם. אין לגוי מה לחפש. גוי ששבת, אומרת הגמרא בסנהדרין, בדף נ"ח, חייב מיתה. אומרים היוונים, מה? אנחנו נשבות חייבים מיתה? נבטל את השבת. גוי שמל את עצמו, אומרת הגמרא בנדורים, נחשב ערל. לא יעזור לו שום דבר. הוא מל את עצמו, נחשב ערל. אומרים, מה? אנחנו מלנו את עצמנו, נקראים ערלים. אתם נקראים מעולים, נשאיר אתכם ערלים. לא. אבל מה הבעיה בחודש? מה קרה? רוצים לבטל חודש. יש בעיה לגוי שיעשה סעודת ראש חודש? הוא יכול לפתוח שולחן, לשחוט כבש, או לחשמל אותו, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. ולקנות מזה סעודת ראש חודש, לקנות בילקס, יש מבצע 10 ב-10, יכול לאכול את זה. אין בעיה. מה הבעיה? גוי רוצה לבטל ראש חודש. מה אכפת לך מראש חודש? תעשה ראש חודש. מי מפריע לך? לא רק זה, אבני סוסו שואל עוד יותר. הוא אומר, מה אתה אומר? אתה אומר בפסוק, ראשי חודשים לעמך נתת. ראש חודש זה רק לעם שלך. אין את זה לגוי. החודש הזה לכם, זה רק שלכם. של אבני סוסו, מה פתאום זה רק שלכם? הגויים, הישמעאלים, עובדים לפי הירח. לא רק זה, הוא אומר שהם עובדים לפי השליטה של שבתאי וצדק, ולפי החשבונות שלהם, אם קר בראש חודש, הם יודעים מה יהיה בכל החודש. אומות העולם עובדים לפי הירח, חלק מהם. אם ככה אומר, מה זאת אומרת החודש הזה לכם? ראשי חודשים לעמך נתת. מה יש, אסור לגוי לעשות ראש חודש? אסור לעשות סעודת ראש חודש? מי מפריע לו? זה לא שבת, גוי ששבת חיי המיטה. אז מה הבעיה? כדי להבין את יסודם של דברים, אנחנו רוצים עכשיו בעזרת השם להתחיל נושא, ובעזרת השם ממנו נגיע לביאור העניין. הרמב"ן במקום
מבאר מדוע הקדוש ברוך הוא בחר את חודש ניסן למועד שבו הקדוש ברוך הוא מוציא את ישראל ממצרים. הרמב"ן כותב את זה בארבע שורות, הכלי יקר מרחיב בזה מאוד. החודש הזה, חודש ניסן, הוא הראשון לגלגל המזלות. גלגל המזלות שמתגלגל ברקיע, יש בו 12 מזלות. המזל הראשון הוא תלה, אחריו מגיע מזל שור, וככה המזלות הולכים אחד אחרי השני. רש"י במסכת ראש השונה מדבר כיצד המערכות עובדות. המזל שנקרא תלה הוא המזל שבו האמינו מצרים. מצרים האמינו לעבודה זרה של תלה. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם יוצאים ממצרים בחודש שהוא הראשון למערכת המזלות, מזל תלה. לוקחים את התלה בשליש חודש בעשירי ושוחטים אותו באמצע החודש. למה? כי זה המזל של החודש בתוקפו. השיא של המזל של מזל תלה נמצא בתתווה בחודש. אתם לוקחים אז את האלוהים של מצרים ושוחטים אותו. אומר משה לפרו, אנחנו יכולים לשחוט לעשות כבשים? אנחנו ניקח, אומר להם, בוא תסבחו כאן במצרים. מה הוא אומר? הנסבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא יסכלונו? יהרגו אותנו. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, תגיד לבני ישראל שבשבת הגדול הולכים לקנות כבשים, קונים כבשים בשבת הגדול, הסוחרים של הבהמות יש להם מסחר גדול, מוכרים כבשים. למה? למה אתם קונים כבשים? ועוד ארבעה ימים, יום רביעי אחרי צהריים, חמסה לפתיונה, שוחטים. כולם, כל המשפחה, עם השכנים, עולם המפורט יוסף, מכניסים שיפוט של רימון, עושים אותו, כל האלוהים שלכם, נגמר הסיפור. תגיד, יכול להיות דבר כזה? האלוהים של מצרים, בהודו, עם הפרה עוברת את הכביש, והחליטה לנוח. פרה, החליטה לנוח, עוצרים את התנועה. יכול כמה התנועה לעמוד שש שעות, לא מביאים משטרה, לא משמר האזרחי. עומדים! למה? הפרה ימימה החליטה לנוח בכביש 6. זהו. זה אלוהים! אם האלוהים החליטה לנוח, תפריע לו? לא! כל התנועה עומדת בהודו. לוקחים את האלוהה של מצרים, קוראים לו סה, ואומרים למצרים, בעזרת השם, ארבעה ימים, כולנו, כל היהודים, אין אלוהים. איך אפשר לעשות דבר כזה? איך אפשר לעשות? אומר הספר סוכת דוד, הפעולה הזאת הייתה פעולה של מסירות נפש. זה סיכון נפש של ממש. לא רק זה, אומר הקדוש ברוך הוא, כל הרי לא יאכל בו. כדי לאכול בו צריכים למול. אתם יודעים מה זה למול? כשאדם נמצא בשלישי למילה והוא הולך לשחוט עכשיו את הכבש. צריכים ללמוד הלכות שחיטה, צריכים כולם למול את בני המשפחה שלהם, וככה כשהם תשושים בשלישי למילה הם צריכים ללכת להקריב את הקורבן פסח. אומר הספר סוכת דוד, לעשות דבר כזה זה פעולה למעלה מגדר הטבע. יהודי נדרש ממנו עכשיו לעשות פעולה, לעקור את עצמו מעבודה זרה שהוא עבד. משכו, קחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן לעבודת הפסח. איך יהודי יכול לעשות דבר כזה? אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, החודש הזה לכם ראש חודשים. רבותיי, אני רוצה לגמד אותך מוישה רבינו, שעם ישראל נמצא במצב של מעל המזל, מעל כל התכונות שאתה מכיר. למה? מערכת המזלות מתחילה בחודש הזה, חודש תלה, מזל תלה, גלגל המזלות מתחיל אז. אבל אתם עכשיו יוצאים ממערכת המזל. עד עכשיו הייתם במצרים, במצרים המערכת של המזל פועלת במזל תלה. עכשיו אתם עולים מעל המזל. המערכת שלכם הוא החודש הזה לכם, אתם קובעים מתי ראש חודש. מה הרווח הגדול שאנחנו קובעים? אתם קובעים גם בשמיים מתי ראש חודש. אם עם ישראל קובע מתי ראש חודש, יש לזה השלכות לגבי האדם, יש לזה השלכות לגבי מה שנעשה בתוך האדם, ירושלמי במסכת נדרים בהרחבה, וזה זה השלכה לגבי כל המערכות שישנן בתבל. אמר הקדוש ברוך הוא, הציווי הראשון, החודש הזה לכם ראש חודשים, אני מוציא אתם ממערכת המזלות ומעביר אתכם למהלך שנקרא מעל לגדר הטבע. אומר הספר סוכת דוד, זה מה שעשה הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו.
אברהם אבינו בא אל הקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, בברית בין הבתרים שהייתה בליל הסדר, שואל אברהם אבינו, ריבונו של עולם, מי יירש אותי? אומר לה הקדוש ברוך הוא, מי שיצא ממאיך הוא יירשך. אומר ריבונו של עולם, איך? ראיתי בהצטגנונות שלי, אין לי שום צ'אנס להביא ילדים לעולם. אומר לה הקדוש ברוך הוא, ויוצא אותו החוצה, אומר את הגמורה בשבס קנ"ו, הוציא אותו למעלה ממערכת הכוכבים ואמר לו, אדוני, תשכח ממה שראית. אני הולך לשנות את כל המערכות של המזלות לכבודך. אברהם אינו מוליד, אברהם מוליד, שרי אינו מולידה, שרה מולידה. מוסיפים להם ה, ה נותן ילדים. מאיפה לומדים? אומרים המפרשים, יוסף אמר למצרים, ה לכם זרע, אם אני אוסיף לכם ה, יהיה לכם ילדים. ה הזאת, אני הולך להוציא אתכם מגלגל המזלות. כל המערכת שלכם הולכת להשתנות. החודש הזה לכם ראש חודשים, אתם עוברים למהלך חדש של למעלה מגדר הטבע. אם אתם תבינו את המשמעות של ראש חודש, שזה יציאה ממערכת המזלות ומעבר להנהגה של למעלה מגדר הטבע, תוכלו לקחת את השה של מצרים, לשחוט אותו, לעשות פעולה למעלה מגדר הטבע. לא יהיה לכם בעיה עם זה. על פי זה, אומר השם משמואל יסוד נפלא, שני ראשי חודשים יש, שני ראשי שנים. אחד בתשרי, ראש השנה למלכי אומות העולם. אחד בניסן, ראש השנה למלכי ישראל. מה ההבדל ביניהם? מביאה הגמרא מחלוקת בין שני תנאים. האם בתשרי נברא העולם או בניסן נברא העולם? תוספות עושה פשרה שגם למאן דאמר בניסן נברא העולם, הוא מודה שתחילת ההוויה של העולם הייתה בתשרי. לכן זה נקרא בשם היום הרת עולם מלשון הריון. תחילת ההיריון של העולם היה בתשרי. הלידה הייתה בניסן. יוצא על פי זה שכל זמן שלא היה עם ישראל בעולם, מה היה ראש חודש? ראש חודש היה תשרי. כך אומר התרגום יונוסן בן עוזיאל. ברגע שעם ישראל הופך להיות לעם, עומד לצאת ממצרים לקבל את התורה, אז החודש הראשון שנהיה הוא ניסן. למה? כי ניסן, השם שלו ניסן, הוא על שם הניסים שהראו בו, כך אומר המדרש. עם ישראל נכנס למערכה חדשה, מערכת הניסים. אומרים רבותינו, בוא ותראה, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ויוצא אותו החוצה, מתי זה היה בליל הסדר? באיזה חודש נולד יצחק אבינו? בחודש ניסן. המזל כותב הגאון מווילנה, כותב על מגילת אסתר, הפיל פורו הגורל לפני המן, אומר הגאון מווילנה, עם ישראל הוא למעלה מן המזל, המזל מתנכל לעם ישראל. על פי המזלות עם ישראל לא היה קם לעולם. למה? כי אברהם אבינו הסתכל במזלות והוא ראה שאין לו ילדים. לעם ישראל אין הוויה של מזל. הוא אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, תשמע, אל תסתכל על המזל. עם ישראל כעם הוא למעלה מן המזל. הולך הקדוש ברוך הוא, החודש הזה לכם ראש חודשים, תצאו ממערכת התלה, אתם עוברים למערכת חדשה שמעל לגדר הטבע. יצאתם ממערכת התלה שזה מערכת המזלות, אז מה אתם יכולים לעשות את הפעולה הבאה? לקחת את התלה ולשחוט אותו. יוצא שהמצווה הראשונה שיצאנו ממערכת המזלות היה החודש הזה לכם. ברגע שיצאנו ממערכת המזלות, יעלנו את האפשרות לקחת ולשחוט את התלה. זה ביורו הנפלא של הספר סוכת דוד. אם ככה, נוכל עכשיו להבין מה שאומר השם משמואל. ישנם שני זמנים בשנה. ראש חודש תשרי זה הזמן של ראש השנה בטבע. ראש חודש ניסן זה זמן של ראש השנה בנס, הנהגה למעלה מגדר הטבע. החודש הזה לכם ראש חודשים, עכשיו אתם הולכים להיות מונהגים למעלה מגדר הטבע. אם אתם הולכים להיות מונהגים למעלה מגדר הטבע, אתם מתחילים מעלה חדש לגמרי, זה מעלת הנס. המעלה של למעלה מגדר הטבע. במעלה הזאת אתם קובעים מתי ראש חודש. זה לא קשור למערכת המזלות. כאן אתם קובעים. מה שאתם קובעים אני בשמיים עושה. זה מה שכותב רב חיים מוולוז'ין על הפיור של הפסוק לסוסתי ברכבי פרו דמיתיך רעייתי. מה זה סוסתי ברכבי פרו? התשובה פשוטה מאוד. כתוב בחז"ל, תארו לעצמכם, אדם יבוא הביתה, יגיד לאשתו, אדומה שתי טיפות מים לסוס של פרו. לא בטוח שהרבה בתים יעברו את זה בשקט. בא, אתה משבח את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מדמה את כנסת ישראל. לסוסתי ברכבי פרו, אדומה לסוס של פרו.
מה כזה שמחה להיות דומים לסוס של פרעה? אומר רב חיים מוולוז'ין ביור נפלא, הסוס של פרעה בדרך כלל הרוכב שולט על הסוס, הוא אומר לסוס מה לעשות, הופ, עוצר, הופ, ממשיך, הוא שולט עליו. בסוסים של פרעה הרוכב לא שלט על הסוס, הסוס הוא שקבע. אומר הקדוש ברוך הוא לסוסתי ברכבי פרעה דמי תכרע יוסי, עכשיו ברגע שיצאתם ממצרים אתם כביכול שולטים על הרוכב, יש לכם שליטה על מה שנעשה בשמיים, וסוסתי ברכבי פרעה דמי תכרע יוסי. זאת אומרת שהכוח הזה שניתן לנו הוא כוח לשלוט על הבריאה. על פי זה אומרים רבותינו, עכשיו תבין למה היוונים נלחמים בחודש. הם לא נלחמים בסעודת ראש חודש, הם יאכלו בילקס, הכל בסדר גמור. אז במה הם נלחמים? הם נלחמים בזה שעם ישראל ניתן להם את האפשרות לחיות למעלה מגדר הטבע. כדי שניצחנו את היוונים, ניצחנו את היוונים ופח השמן דלק 8 ימים. למי שזוכר בשבוע שעבר דיברנו שהמהלך של 8 זה למעלה מגדר הטבע. היוונים נלחמו כנגד המעמד של עם ישראל למעלה מגדר הטבע. אז הנס היה באותו מידה, 8 ימים זכר לעניין הזה, של הניצחון הזה, בנס שהוא למעלה מגדר הטבע. אם כן, הבנו עכשיו מה המעלה והחשיבות של ראש חודש. למה החשיבות הזאת של ראש חודש? אני חושב שעל פי זה אפשר אולי להבין למה הנביא בכמה מקומות פותח בחודש לפני שבת. אולי לא מצאתי תירוץ, אבל אם תמצאו אני אשמח מאוד. המצווה הראשונה שנצטוו ישראל היה לפני שבת, עוד נצטוו עד ראש חודש. החודש הזה לכם ראש חודשים ניתן להם במצרים, שבס ניתנה במורו. אבל לא די בזה, אדם הראשון לשני המן דאמרים הוא נברא בראש חודש. גם למן דאמר שבחפי באלול נברא העולם, באלף בתשרי נברא האדם. גם למן דאמר בחפי באדר, באלף בניסן נברא האדם. זאת אומרת שהאדם נברא בראש חודש, שבת היה רק למחרת. שבת היה היום השני, יום השישי בו נברא אדם. בערב היה לו שבת, זה היה בערב. הדבר הראשון שפגש אדם הראשון, הוא פגש ראש חודש. אם ככה אומר הנביא, חודשכם הוא הדבר הראשון, אחרי זה מגיע שבת. המושג של חודש לפני שבת, א' כי בו נסתבינו ראשונה, הציווי הראשון נאמר על זה. חוץ מזה שהציווי הראשון, זה גם הדבר הראשון שפגש אדם הראשון. החודש הזה, חודש ניסן, שאנחנו נכנסים אליו בעזרת השם ביום שלישי הבא לנו לטובה, הוא החודש של הנהגה למעלה מגדר הטבע. זה חודש ניסן, החודש שהוא נעשה לעם ישראל ראשון, הם קובעים את החודשים. הנס הזה הוא למעלה מגדר הטבע. החודש הזה כתוב ברבותינו, הסמל שלו החודש אשר בו ישועות מקיפות. מה פירוש הדבר חודש אשר בו ישועות מקיפות? אז כולם אומרים פשט מאוד יפה, החודש שלפני ניסן הוא חודש אדר, זה ראשי תיבות אני השם רופאך, וחודש אייר זה אני השם רופאך. זה התשובה שכולם עונים. אבל ראיתי תירוץ מאוד יפה, כמדומני שראיתי את זה בבני סוס חור. כל חודש, אולי ניקח את זה בצורה אחרת. אנחנו זוכרים לפני כמה עשרות שנים, לא היה רחוב בבני ברק שלא היה לו מקולת. פעם מקולת, כל רחוב היה מקולת. זה לא כמו זה היום, כרטיסי אשראי, הטבעת שוק, מעביר. מעביר ראשון ראשון, מעביר את הכל בסדר גמור. פעם היית בא למכולת, אף אחד לא שילם שום דבר. אדון משה, תרשום. אדון דוד, תרשום. אליהו, תרשום. מה תרשום? תרשום. מתי משלמים? ביום מוצאי שבת, יש לכם בנים זמן, אין עבודה, עושים חשבונות, שולחים הילדים שמביאים את הלחם, שולחים להם פתק, תיתן את זה לאבא. נו, אבא מקבל את הפתק, שם אותו בכיס. שבוע הבא שולח עוד פתק, ככה זה נמשך, עד שבסוף נתן לו 500 שקל על חשבון, 1,000 שקל על חשבון, התגלגלו. הבנק שמימן את המשפחות בבני ברק היו המקולת, הם החזיקו להם את החשבונות ושמרו עליהם. על מה? על סמך מה? הקפה! על חשבון זה שהוא ישלם, הוא מספק לו עכשיו לחם ביתים חלב. מי אמר לך שהוא ישלם? ישלם! אומר רב ניססחר, זה פירוש הדבר ישועות בו מקיפות. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, אומר לנו רבי מתיה בן חרש, ואת ערום ועריה, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי. שתי מצוות קיבלו בעשרה וארבעה ימים האלה שבין עשירי לבין י' ד', מילה ושחיטה, בדמייך חיי. לא היה לנו מצוות. אומר הקדוש ברוך הוא, במה אני אגאל אתכם? אין לכם מצוות. אז על חשבון מה? הוא כבר אומר למוישה רבינו בראש חודש, ב-14 אתם יוצאים, איך? החודש אשר בו ישועות מקיפות.
נותנים ישועות בהקפה. תרשום, יהיה בסדר, אני אשלם בסוף. החודש הזה, חודש ניסן, נגענו בזכות הישועות. הישועות שקיבלנו בהקפה. לכן זה החודש שכל אחד יכול לבקש ישועה בהקפה. יזכנו הקדוש ברוך הוא שכל יהודי שצריך ישועה בזכות החודש הזה יהפך לששון ולשמחה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.